go. ופה הוא ישב לו על הסלע. כל הבודי על הסלע. רגע, ופה הוא נכנס למהלך מתלה והצלבה. מצלמות בשביל זה. הצלבה כזאת אין כל יום. עכשיו תצלם. שם דודי יצלם. תראו איזה מהלכי מתלה יש פה. אין דברים כאלה. טל, זה מה שקורה כשאין לך מנוע משופר. תן לי רגע את הצד הזה. פה אתה מוזמן עכשיו להמשיך את המהלכי מתלה, להרים את האוטו למעלה. זה בעייתי, אבל אני מקווה שזה אפשרי. שום דבר לא בעייתי, הכל בעיני המתבונן. לא, תראה את הגלגל שם, למטה. הוא יעלה. הנה, הוא יעלה. אין דבר תראה על כזה, הקסקס, פה, אין סתכל. דבר כזה שאין דבר תראה כזה. פה על הקסקס. עבר. כמו מלך, לא יעזור כלום. מלך יישאר מלך. וואלה, לקח את זה, יפה מאוד.